Oh, sure. Qué mal. Sono morti da ricordo vegetariano, siamo morti. אז ארס, סרטון שאתם עומדים לראות מכיל צחוקים, טמטום, קאט, צעקות, קללות ועוד. אם נהניתם מהסרטון, בבקשה תשאירו לייק. תהנו. אני בא בסגנון אבל ג'יימס בונד, בסדר? רק אם זה לא מפריע לך, זה מפריע לך אז אין לעבוד. לא, זה סגנון ג'יימס בונד. לא גילי, מה אתה עושה אחי? עצור, אתה הומו. אבל אני בא עכשיו, אני באמת זהו, אני אמר פה בסוף. בלי שטויות. אוקיי? חייב, יש לנו 30 טיקטים, חייב לעשות את זה. יאללה, חייב לעשות נייף, נייף כזה אחד, אחד לפחות אחד. למה? הגעת אחי ל... לאזור ה... נייף פאק. זה בוא נהיה, בן של כלבה, רואים כל המטוס הזה מול הפרצוף שלך. נייף. אי, איזה מניאק. אבל לא קיבלתי קיל, זה באמת. אה, הרג אותי. טנק מסריח. אתה נהרגת מזה. יש פה אורגיה, יש פה יש פה שלישייה פעם. מה זכר הזה? יסודד אורגיה, אתה לא נכון. למה אתה עושה בחוץ לגבול? דחו אותי, יא הומו. דחו אותי במפות. אל תראה, אתה מה זה חרד זה? אני אשא לך אחת איתך. איפה הומו זה? יש בו אקטנק של... אה. לא, הוא נסע, כוס עם אימא שלו. אה, טנק אחר! אל תסתגר להם פה, תראה מה זה מצחיק, אבל אל תעשה כלום. Objective Delta is now ours. תראה אותה, תראה אותה. תראה אותה. אה? התחיל להסתובב מול הכבד שלו, נו. איזה? איפה הגופה שלו? רק אותי. תגיד את זה עוד פעם אחת? משינגן. הומו! מה אתה עושה? ירד, ירד כשישהו, אתה יודע. מג! הומו! אז קפצתי, ואז אף אחד לא קיבל את הריגה. מה? אז קפצתי, ואז אף אחד לא קיבל את הריגה. למי אתה סופר, יא הומו? למי? מישהו בא מתחתיי, סופר לי!
מה אלה, ג'יפ מטומטם, אני רוצה לרפות אותך. שרקתי מישהו! סתם ככה אני נוסע ליד הרבה אויבים, בלי להתכוון על אף אחד. מה שאתה צריך ללכת? דבר רגע, אופנוע ליד הרבה. סנייפר! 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 אבל לא קיבלתי הרגע כי יצאתי מהרכב. מה שקרה, נדרסתי מול הפרצוף. למה לא נשארתי פה ברכב? היי, זה הגדל. בוא, איפה אתה? תעשה לי שיט. אני אשכרה דרשתי מתקן של דן. איזה גדול. לא. הגענו רגע, אבנים. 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 למה לוקחים את פגט? אוי לא. סופריז, מודפאקר. היה כתב לי שאנחנו בחוץ שלו מפה. גם אצלי. אלי. נוב. אושר, יא זונה, מה זה? למה הורדת אותי? אבל תגיד את זה עברת על הקבוצה שלי, אתה יודע. למה הם פירו אותי? לא יודע. איזה חרות? כי הוא מספיק. Surprise, motherfucker! Tank, hold it at me! That's all your tank, hold it! Hey, Zemeka. Stick foot slow, let's go. למה צריך למות? אני הצטרפתי לסקוואד שלך. אני נופל עליך. לא! אני מעבר למאפ. אתה מתחת לאדמה. תגיד לי, מתחת לאדמה. איפה אתה? מתחת לאדמה. ואני מת. דאם אורי. אוהב. רק הגעת. נרחתי אופו. תיזהר, כל אבן תערוק אותנו. אני יודע. פוץ. לא, תראה, זה מה, זה עוד שנייה מתקן את זה. תראה. תן לזה שנייה, איי, כותה מי רובי. תן לזה שנייה ותראה שזה מתקן את זה. ראיתי לו ברגל. ברגל!
זה אשכרה האמנת לזה, זה כאילו... אני לא מבין למה בכלל האמנתי לך. כאילו, כן, למה? להאמין לאושר, את רואה את הראשונה שלי. שנייה, תן לי שנייה אחת. אני מתאבד עם רימון. אוקיי. דקה, שנייה, שנייה אחת. רק עוד שנייה. אני קופץ. קפוץ. מה? אה, תראה את הכל. איזה מניאק. לא, אני לא עושה הרבה רעיון במטוס, כי אני לא אוהב כל כך את עושים מטוס.